שלום שוב, מה שלומך? נחמץ ליבי. אני באמת? מקשיבה לנתונים שיוצאים מהסיפור הזה של אבי חימי. אגב, ליבי עליו ועל משפחתו בעיקר. על משפחתו, עליו לעצמי, פחות, על משפחתו ליבי גם. מה הם עוברים עכשיו? אני יוצאת מתוך נקודת הנחה שחזקת החפות עומדת לו. אין פה שאלה בכלל. אנחנו לא מדברים במישור הפלילי, במישור הציבורי. אבל כשאני נזכרת בעליהום המטורף, בחוויות הצביעות והנפץ שהיו נגדי ונגד אפי נווה, אני מתפוצצת. פרקליט מדינה שנגוע באינטרס אישי, חקירה שנפתחת בלי אישור יועץ משפטי לממשלה, אין קשר בין המין למינוי. 3 שנים לפני כן של מערכת יחסים חברית בין גבר לאישה בהסכמה. שלך ושל נווה. אפי נווה לא היה ראש הלשכה, אפי נווה לא ישב בוועדה, לא ביקשתי מאפי נווה המלצה. איפה הייתם? ארגוני אנשים. רגע, זה מה שהיה בהקשר שלך. התעוררתן? טוב שהתעוררתן. איפה הייתן במקרה שלי? המערכת אנסה אותי. איפה הייתן כדי להגיד, השופטת קרייף, שהייתה שופטת מוערכת מצטיינת, לא צריכה להתקדם דרך המיטה, יש לה 4 תארים. יש לה איכויות, יש לה ניסיון מוכח. איפה הייתן? הוועדה בחרה בי בגלל רוחו של אפי נווה, ברצינות. את לא נפגעת פוטנציאלית של עבירת מין. אני נפגעתי מהמערכת. לא נפגעת של עבירת מין. ארגוני נשים עוסקים בעבירות מין, זה משהו אחר. ארגוני נשים היה להם נוח בפעם הזאת לומר, זכותה של האישה על הגוף שלה זה רק שהיא לא רוצה, ואני באתי ואמרתי, עם הרבה אומץ אני חושבת, זכותה של אישה על הגוף שלה זה גם כשהיא רוצה, והן לא היו שם בשבילי. רגע, היחסים החברים בהסכמה שהיו לך עם אפי נווה, היו באיזה שנים? לא דומה, לא מיני ולא מקצתי. לא, שעובדתי. 3 שנים לפני שהוא נהיה יושב ראש. 3 שנים לפני שהוא נהיה ראש הלשכה. אבל כשהוא נהיה ראש הלשכה, הייתה ביניכם התכתבות חביבה. מה זאת אומרת? אנחנו המשכנו להיות חברים. אז מה שונה באירוע? זה נטל הראייה, זה לא היה... הכל שונה חוץ מהסקסי והצהוב. הכל שונה. אין קצה קוצו של עבירה פלילית במקרה שלי עם אפי נווה, ולא בכדי התיק נסגר, הנחת סלב לא הייתה כאן, אולי בדיוק ההפך. ובמקרה הזה, אחרי ששמעתי את עורכת הדין, נראה הרבה יותר מחשד לעבירות פליליות, לא עבירה פלילית. איזה עבירות? החל בשוחד מיני. מתן שוחד וקבלת שוחד, מרמה והפרת אמונים. של מי? שלו. ניצול לרעה של כוח המשרה, מעשה מגונה, הטרדה מינית, יחידת להב. זה לא קודש הקודשים? מה קרה? פרקליט המדינה, הנשיאה חיות, התנועה לאיכות השלטון, איפה אתם? תקימו כל צעקה, תפתחו מהדורות, נסגרו מהדורות. הם לא פותחים תפתחו... את המהדורות. לא, המהדורות תפתחות עם אילה חסון. עזוב, מה ש... לא קשור. כל הכבוד לאילה חסון. לא, הנשיאה חיות לא פותחת מהדורות. הנשיאה חיות ידעה יפה מאוד להגיד על המקרה שלי, שזה... בכל רם? בכל רם וצלול, שזה לא מאפיין את כלל השופטים. אז יש לי חדשות בשביל הנשיאה חיות, שתביא את הטלפון שלה, ונראה מה היא ביקשה אי פעם מ... ראשי לשכת עורכי הדין ובכלל. רגע, בואי. מה שאני אגב לא עשיתי. בכל הכבוד, תגידי דברים שאת יודעת אותם, דברים שאת מעריכה אותם, נכבד את האנשים. אני יודעת דבר כזה, לכל אדם יש זכות לפרטיות, וכל אדם עצור בפלאפון שלו דברים שהוא לא רוצה לחלוק את הסביבה ואת העולם איתם. זה נכון. זאת זכותו וזו זכות חוקתית. ברגע שלקחתם זכות חוקתית, רמסתם אותה ומחצתם אותה, יש לזה מחיר ואסור שזה יקרה יותר בחיים. כי לא כל אחד ולא כל אחד... אז קודם כל העניין שלך נסגר, אבל... העניין שלי נסגר בזכות ולא בחסד. תראי, את תסכימי איתי שהתכתובות, גם עם השר כחלון לשעבר, וגם עם אפי נווה, היו בהחלט... חד משמעית לא היו... צהובות ומרתקות וססגוניות ומציטות דמיון, וגם מספרות איזשהו סיפור, אם אני נוהגת בזהירות. את לא נוהגת בזהירות מסיבה פשוטה. כן. עם השר כחלון אמרתי פעם ופעמיים ו10 פעמים. המשפט הזה יצא מהקשרו, לא דובים ולא יער. איזה, על נטר לראייה? נטר לראייה, אין קשר לשום דבר אינטימי, ולא היה קשר לשום דבר אינטימי. הדבר היחידי החמור בפרשה הזאת, זה שאותי חקרו תחת הזרה, ואותו לא. ואת השר כחלון לא. זה נכון. הוא היה מאותרג. קיבל פרוטקציה במשטרה. יש המון אתרוגים פה במדינה הזאת, ויש את אלה שנורא קל לדחוף אותם מתחת לגלגלי באמת, הנוחות. אפשר? בטח, ברור. אז אני רוצה ככה, אני חושב שאת קצת, את לוקחת את הסיפור שלך ושל אפי נווה, שמה את זה באותה סירה, אני חושב שזה שני סיפורים שונים. זה לא באותה סירה בכלל? המקרה שלך, אני אישית גם אמרתי זה פה בפנים מההתחלה, אני חושב שלא היה מקום לחקור, משום שברגע שאתה מייחס פה עניין של שוחד ואין לך ראיות חד משמעיות
לכך של שוחד, יש פה איזושהי פגיעה, כמו שאת הגדרת את זה מאוד יפה, בזכותך, כאישה וכו' וכו'. ברגע שאדם נושא בתפקיד, כן? והוא יושב ראש לשכת עורכי הדין, או יושב ראש ועד מחוז תל אביב, או כל דבר בסגנון הזה, הוא יש לו אחריות כאיש ציבור. ואז והיא עכשיו את אומרת צביעות. בואי נדחס למה שאנחנו יודעים. טוב, תאפשר לה לענות בו. בוא נשמע, כן, מעניין. יש הבדל גדול. אני חושב שאת עושה פה סלט שהוא לא מועילך. אני חושבת... לא, אבל אני חושבת... הוא לא מועילך, כי תבחיני בינך לבין אפי נווה. להפך, ברוכי... רגע. להפך, ברוכי אומר שהסיפור שלך הוא משהו קטנטן, ולא... לא משהו קטנטן, זה לא קשור. זה לא קשור לאירוע הזה. כפי שהיא מבינה כאישה, היה לה קשר עם אפי נווה, היא אומרת, לא קשור לשום שוחד, אין שום ראייה לשוחד. אתם מדברים על שני עניינים שונים. נכון. אתה מדבר על עצם העניין, וגם היא מדברת על ההתנהלות של המערכת, התקשורתית, המשפטית, המשטרתית, סביב האירוע שלה. זה שני אלמנטים שונים. חד משמעית. מיירו להדיח שופטת מכהנת, מיירו לפתוח בחקירה מביכה, מיירו באמת להוציא תמיץ משך יותר משנתיים, מיירו בסוף להמשיך ולהיות גרורות של שי ניצן ולהגיד, אם לא תפרשי, נגיש נגדך כתב אישום, והכל עובר, בשיירה עוברת? הייתכן דבר כזה במדינה מתוקנת, ואז אומרים לי, לא רפורמה משפטית? דחוף רפורמה משפטית.